אנחנו נמצאים בבית ספר למוזיקה, אחד מתוך כמה עשרות בתי ספר בכל רחבי הארץ. עכשיו נלך לעשות סיבוב קצר, נראה מה הולך כאן באמת. צלילי רוק כבד בוקעים מאחורי דלת מספר 1. בואו נראה מה קורה בפנים. הרשת היא למעשה רשת עולמית. חברת ימה פיתחו שיטה ללימוד מוזיקה לכל הגילאים, החל מגיל 4. כעיקרון אנחנו מאמינים שמוזיקה זה כיף, ומי שבא ללמוד מוזיקה צריך לעשות את זה מתוך הנאה ולא לחץ. לכן השיטת לימוד שלנו בנויה בצורה כזו שמי שבא ולומד ומנגן נהנה ממה שהוא עושה ולא מנסים לא להרבות בתרגילים מתישים. מאחורי דלת מספר 4 יש קולות חשודים מאוד. בואו נראה. יושבים הרבה חבר'ה מוכשרים, מחכים לתור שלהם ברגע שיתפנה איזה חדר, איזה משהו בשביל לעשות שיעור, פיתוח קול, גיטרה, תופים. בואו נמשיך הלאה. נמצא כאן עם שני הסקסופוניסטים מהרכב של בית הספר, אמיר ובן. אמיר, ספר לנו על עצמך קצת. הגעתי לכאן לפני 4 שנים לבית ספר ימה, ודי מהר הקמנו פה הרכב. עם ההרכב אני נמצא כבר 3 שנים. חוץ מהג'אז והלימודים הרגילים, אנחנו עושים גם ערבי פיתוח קול, שאז יוצא לתלמידים ללוות תלמידים אחרים שלומדים פיתוח קול. היתרון כאן שבאמת גם אתה לוקח שיעורים פרטיים עם מורה שמקדם אותך, וגם יש לך אפשרות ליישם את כל מה שאתה לומד בקונטקסט עם אנשים. וזה בעצם מה שחיפשתי, זה מה שמצאתי כאן. אחד הדרכים שאנחנו נותנים את המוטיבציה זה לעשות מדי פעם לקיים מופעים. Just an old sweet song, keep Georgia on my mind. Keep Georgia on my mind. בחיים יום אני מתכנת מחשבים. דרך הפיתוח קול אני מנסה להוציא דברים מבפנים שתמיד נשארים ככה מוסתרים. טוב, אז אחרי שהסתובבנו בבית ספר למוזיקה, הגעתי למסקנה שאני רוצה לפתח כישרון שהיה חבוי בי כבר שנים, ואולי הגיע הזמן לצאת החוצה. תרבוקה! אני רק בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם. ועד הפעם הבאה שנתראה, סלמת ולהתראות.